בוא נראה כמה זמן ייקח לו לקלוט שיש לו עכבר בפנים. כולם רואים? לא. כאב לב. אז איך קוראים לו עכבר? שב. תוציא אותו, נו, שיראה אותו. נראה לך שאני עכשיו מכניסה את היד שלי בפנים? די, מה אני לא הבעיה? אעשה כלום. תראה, שב. לא, תראה, נועם, תראה עכבר. נפסס את הביס הזה. זה מפריע. כמה רעש? אתה לא נוגע עכשיו. דווקא היום זה ייקח הרבה זמן, פעם שעברה תוך שניות הוא תפס אותו. לא, הוא מרבץ לי. קח את נועם מפה. את גם זוזי ממני. רגע, תסתכלו. וואי, הפעם זה עכבר גדול, יאי. זוז. לא. זוז. איפה הראש מה זה שלו? שווה אם עכשיו הוא יטרוף אותו? זה לא באמת לא נראה. שווה. איפה הראש של הנחש אבל? לא יודעת איפה. מתחת עם הזנב שלו שם. אמא, הוא ארוך. כמה רעש. אין מצב שהוא לא קלט רגע. משהו לא כזה רעב. לא, שבועיים עברו. הוא שבוע. לא. שבועיים, נראה לך כל שבוע ניתן? בזמן האחרון, אני זוכר מתי כדי להביא לי לרים, הוא בלגניסט. אוריה זוזי ממני. רצה להביא ביסים. איזה מוזר שהוא לא זה. אמא, הוא עם ראש בתוך הנסות. אני הייתי רגע, מה? מסתגל. אפשר לגוע בנחש תנסה. עכשיו? לא, זה מסוכן מדי, זה מסוכן מה מדי. מסוכן? אני לא יודעת שהוא לא... אין לו שיניים ממש. מה זה חשוב? תוציא. הראש שלו פה בכלל. הראש שלו פה. הנה, תראה איפה הראש שלו. וואי, אתה רואה זה מפחיד. דניאל, אני מפחדת שהוא לא יעשה לך משהו. הנה, עזוב. סגור את העניינים שם. תוציא את העכבר, איך הוא מפחד. זוזו. יש לך פה עכבר. הנה, עכשיו איפה. זוז דניאל. תסתכלו טוב, זה 2 שניות. אוי, זה לא יאומן, מפחיד. קח את נועם ממני. העכבר קראת אותו. תזוז. לא לצאת מהכל. העכבר קראת אותו. העכבר רואה אותנו. מה אתם מסתכלים עליי? תגידו מה, זה גם חיות פה? מעניקות? משתמשים, גם העכבר וגם הנחש מסתכלים עלינו. כן, יאללה, תעיפי אותו. תזיזי אותו. עזוב. יש. טוב, תלכו אחורה כולם. הנה, העכבר מרתיח אותו. יש. די, נו. איזה מוזר. תגידו את המשל מראה לאבא. העכבר הזה יותר חכם מהעכבר השני. אל תהיה בטוחה. אני כולי, הידיים שלי מה זה רועדות. מי נוגע בי? די. אמא, הוא מושך לי בשיער. טוב, זה הולך להיות ארוך נראה לי. אני צריכה לצאת. טוב, יאללה, אני גם הולך. טוב, שימו אותו שם. שימו אותו לחצר. זוז כבר. הוא רועד. לא, אל תזיז אותם. כן, לא, זה בגלל שכולם פה, אז הוא משהו פה שקוע. חייב לזוז כדי שאחד יקלוט את השני, אחרת הם לא שמים לב לזה. העכבר קלט את הנחש. נחש? לא, אתה רוצה... הנה, הנחש מרגיש, תראו את הלשון שלו. מה זה אומר? עם הלשון הוא מריח את הסביבה, הוא מרגיש את הסביבה. אף שלו, אתה מריח לא טוב. של העכבר מגעיל, מה אתה אוכל? הנה, הוא מתקרבת. היא מתקרבת תיכנס מתחת שהוא לא... לא, שלא ייכנס מתחת. מי זה כזה אני יכול להיות? אוף, אולי תשתקו כבר. תרחיק את נועם, לך את הראשון. אני מצחיק, הוא נכנס מתחת, העכבר הוא שם לב, הוא קופץ עליו. טוב, שקט עכשיו. תגלו את הקצה של השנייה. זה בדיוק שנייה איך שהוא תופס אותו. שנייה, שבריר שנייה. כן, גם אתה רוצה גם את המצחת להוריד לי? לא, ממי, לא. לא. יש לך. מה, זה נחש בן זנונים? יאללה כבר, רות. וואו, אני בשוק. אם העכבר זז, הנחש בא אליו.